יש לו מדרש, יש לו מדרש, יש לו מדרש על הפסוק. אוי אבן, מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. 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 מי ידע שמה הייתה זו? מי ידע שמה הייתה זו? שייך לקדושה, אבל לקודש קודשי, כל יהודי, כל יהודי, כל יהודי שייך. כשכהן הגדול נכנס לקודש קודשי, מוציא את כל עם ישראל מעומק השפלות. ראו שלמעלה בגג צריכים עוד אבן לגמור את הבניין הקדוש, ולא מצאו אף אבן אחד שמתאים. ופתאום, ופתאום, ופתאום זכו את הדמעות של האבן, זכו את הדמעות של האבן, שיזכה קדש את שמו הקדום והקדוש. אבן, מלכות בית דוד, ובעצם כל יהודי, בעצם כל עם ישראל, עם אומות העולם, הם חושבים שאנחנו מוסים, אנחנו פסולים ליישוב העולם, וכשבוא המשיח